אז קודם כל, קיצ'ו קאץ', פרק 5 כבר, אני מתרגשת. יופי. והיום יש לנו את אילי והילה, ותציגו את עצמכם. בבקשה, הילה תתחילי. אני? מה, ממש כאילו, בת כמה אני? מאיפה? מי איך את? את רוצה להציג את עצמך? מי את? טוב, אז אני הילה. גולד. אני בת 31, מתל אביב. זהו עד כה. זהו, את כה. זהו, נכון. מה את עושה בחיים, הילה? אני עורכת דין. כן, אני עורכת דין לענייני משפחה. אני צריכה אותך. אני ממש צריכה אותך. אני צריכה משפחה, אז כאילו, אני גם צריכה. גם את צריכה משפחה. אני גם שתינו צריכה צריכה משפחה. משפחה. אני גם בעזרת. אז אני צריכה עורכת דין. יאללה, בוא נדבר על זה אחרי. שנדבר. אין בעיה. אני מתה. אז אני הילי לאה בצלאל, איך חפרתי על זה אז? אני בת 33 מתל אביב במקור, ואני יועצת תקשורת, שצרודה רוב הזמן, אבל יועצת תקשורת. אני היום צרודה, אני חייבת לציין שאני צרודה וזה לא הקול שלי. לא שהקול שלי ברגיל הוא... תתקרבי למיקרופון. יש לך הילות צרודות. הילות אז, צרודות, כן. שתי הילות צרודות. אני לא שומעת אתכן צרודות, רק שתדעו. אבל אני רק חייבת לציין ששתי פודקאסטים האחרונים, אני באתי לא רק צרודה, עם סינוסים, עם נשתעלת באמצע, הכל טוב. יואו, טוב, אז בסדר. הסתדרנו. הכל טוב. אנחנו יאללה. בסוף... אז ככה, הדבר הראשון שאני רוצה לגעת בו זה בעצם, איך בעצם הכרתן, אתן הרי חברות. איך הכרתן, ואחר כך, איך אני הכרתי אתכן, אבל תתחילו באיך הכרתן. את תתחילי. את עשית את זה. טוב, זה היה סיפור. זה הסיפור אולי החברות הכי מרתק שהיה לי. באמת, ממש. אני אכתוב על זה יום אחד איזה פרק. אני נראה התחלתי לי את כותבת עכשיו פרק. אני התחלתי עם אילי, סתם לא, בגדול. אני לא רוצה להגיד שחלקנו אקס, אבל... חלקנו אקס. זה לא... זה לא בדיוק. הוא היה אקס של אילי, אני הייתי איזה ריבאונד יפה בדרך, ממש, אין לי בעיה להגיד את זה בריש גלי. הוא כאילו בגד בך, איתך? לא, אז היינו פרודים, ואז הוא התחיל את הקשר, אבל בוא נגיד שהוא לא... אף פעם לא שחרר באמת מאילי. זאת אומרת, כן, היה פה סוג של מגבול. הוא כאילו הקביל ביניכן. כן. ואיך יצא המצב שמזה שהם הקבלו ביניכן, לזה שאתן חברות בעצם? אז זהו, אז זה אני. אני פשוט ידעתי על אילי, זה כזה מגלים על זה תוך כדי, וממש, הייתי כסוג של סטוקרית, כאילו באינסטגרם הסתכלתי למטה הסטורים כזה, הכי אמיתי שיש. אמרתי, בואנה, כאילו, היא נראית לי אחלה גברת, ממש, ואני גם לא רוצה להיות הבחורה הזאת, כי אילי גם ידעה עליי, לא בא לי שתחשוב עליי דברים רעים, לא בא לי פשוט ראיתי אותה במועדון, ניגשתי אליה, אמרתי לה, אילי, היא מסתכלת עליי, אומרת לי, מה? ניגשה, מה זה ניגשה? תקשיבי, אני ממש, כאילו, היא פשוט תפסה אותי תפסתי אותה. בכתפיים, והיא גבוהה, היא מרשימה, ואני מסתכלת, כן. כאילו, את לא תצפי בחיים, את מבינה, את מסתכלת, כן. ואת ידעת מי היא? כאילו, ידעתי בהתחלה לא. לא, ידעתי כאילו שיש לה... מישהי חדשה, אני ידעתי שיש להוא מישהי, כי יודעת, בסוף אני כאילו מנסה לסיים קשר והוא לא זה, אבל ככה זה, את יודעת, סגת של פרדות וזה, אבל לא באמת חשבתי שכאילו, היא תבוא, היא תיגש אליי, את יודעת, זה משהו שמנסה כזה, לא להתמודד איתו בכלל, לנסות להתקדם בכוח עם החיים שלך, בטח לא שדבר כזה יבוא ויפגוש אותך פיזית, מרצון. כאילו, את בהכחשה בכלל, את ממשיכה כאילו, זה פתאום היא באה, היא תפסה אותי, אמרת לי, אילי, מסתכלת עליה, כן. כן, זה היה כזה, אני ממש תפסתי אותה. אני זוכרת, כן, היא גם הייתה, כאילו, הייתה נורחמנית, ומסתכלת עליה ככה, ויש לה את העיניים הכחולות האלה, ואומרת לי, מה, באמת, כאילו, זה בשנייה. אני אומרת לה, אני הילה. היא אומרת לי, הילה? אני אומרת לה, הילה גולד. היא אומרת לי, הילה גולד. אמרתי לה, תקשיבי, את הכי מדהימה שיש, כאילו, היא לא הבינה מאיפה נפלתי עליה. וככה, והיא יורה עליי, כאילו משפטים, כאילו הייתה מוכנה לפגוש אותי. הייתי שומעת, באותו יום ישבנו לפני זה חברות, ואמרתי, זה היה סיפור, כאילו כל הדבר הזה בשבילי היה סיפור, גם זה שזה היה סיפור קצר, זה לקח אותי הדבר הזה, זאת אומרת, כמה חודשים מה, מערכת יחסים הזאת? כן, כן, זה היה טראומטי עבורי מאוד, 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 מאוד. איך גילית בעצם, כאילו מי גילתה ראשונה שהוא ממקבל? וואי, איזה סיפור. את צריכה להבין, אנחנו היינו במערכת יחסים כמה חודשים טובים כבר עד אז, כאילו,
משהו כמו 8 חודשים, כאילו, כן, שאני הייתי איתו כבר ככה שנה. במערכות יחסים. אז אני כבר, נורא לא התרגשתי כבר מדברים שקורים איתו, וכבר הייתי כבר די אדישה, דברים גם כל הזמן קורים לי בחיים. כל הניסים הנפלאות קורים לי, זה מדהים. וכאילו כשזה קרה איתה, אז הם היו בקשר אינטנסיבי של שבועות ספורים. כן, חודש. חודש. אז כאילו, אני כאילו כבר אומרת, הכל יכול להיות עם הבחור הזה. כמו שהכל יכול להיות איתי, הכל יכול להיות איתו. אז כשהיא ניגשה אליי, את מבינה, ואז היא כאילו באה, והיא מדברת עליי כל כך טוב, והיא מסתכלת עליי בצורה מסוימת, שאני אומרת, מאיפה היא יודעת? איך זה הגיוני? כאילו, מה קרה שם? מה קורה? ומה את ידעת בעצם? כאילו, איך את גילית שהוא ממקבל ביניכם, ואיך... שומעת? רגע, ואיך הגעת למסקנה שאת רוצה לפגוש אותה ולדבר איתה? זה לא שיזמתי איתה עכשיו במפגש, כן? פשוט הייתה לי תחושה ראיתי אותך גם לפני, כן, רגע, שנייה, גילוי נאות, ראיתי אותך כבר לפני, וכזה חלפנו אחת, כאילו, כן, אחת ליד השנייה כזה, ולא ניגשתי. פשוט זה היה, אני ממש זוכרת שבאותו יום אני יושבת עם חברות ואומרת להם, אם יום אחד אני אראה את אילי, כאילו כזה, אני הולכת לחבק אותה ולהגיד לה שהיא הכי מדהימה בעולם. הסיפור איתו זה איך אני גיליתי, וואי, זה הזיה. פשוט הרגיש לי, משהו הרגיש לי משהו לא התחבר לי פתאום. טסנו לחול, חזרנו, וזה לא אותו בן אדם. ולא ידעתי לשים את האצבע, מה קרה, מה היה, מה זה, פשוט אמרתי לו, שומע, הסופש? בוא נעשה כאילו הפסקה, כזה. למה רצית לעשות הפסקה? כאילו, סבבה, הבנת שמשהו לא קשורה. כי זה היה קיצוני, לא שקשורה. כי זה היה קיצוני, אבל בחיים שלי לא חשבתי שוואלה, אני ריבאונד. תקשיבי, זה היה בשבילי. אני גם אמרתי לו, מאז שנפגשנו, אמרתי לו, עליי אתה מבזבז ריבאונד? כאילו, תקדם. זה אותו עיקרון, זה אותו רעיון. הוא קיבל את זה שאתן התחברתם. הוא ראה מול הפרצוף שלו. תראי, אני אגיד לך מה, אני בכלל הייתי שנים בקשרים, לא קשרים, וכאילו, אף פעם לא הייתה לי איזושהי מערכת יחסית שמישהו תפס אותי, כאילו בשנים האחרונות, לא זה אף פעם. ויצא שכאילו הוא ממש עבד על זה, כשזה סוג של בחור כשהוא רוצה משהו, הוא לא משחרר, בסדר? וככה כמו שהוא תפס אותה, אז תחשבי שהוא תפס אותי לחודשים טובים. אני גם גיליתי כאילו שבשלב מסוים גיליתי אחרי כמה חודשים, שכאילו שהוא מנהל קשרים כאלה ואחרים, לא עם בחורות. אוקיי. לא, ושם כאילו, שם ניסיתי לסיים את זה. ואז זה סיפור שכאילו אי אפשר לסיים, כי זה בן אדם שלא יודע לשחרר, ואז הוא עושה את הכל כדי להחזיר ולהישאר בתודעה, וכאילו, זה מאבקים כאילו, שאת לא יכולה איתו, את לא יכולה בלעדיו, זה סרט זה מאפן. לא היית חושבת שתיכנסי אליו, בסדר? לא אני ולא הילה. כמו שהיא אמרה, אני ריבאונד, אתה מבזבז אותי לריבאונד, כאילו, זה לא. זהו, אז המאפיינים שאת אומרת, הם נשמעים מאפיינים של בן אדם נרקסיסט. בול. ושתכן נשים נורא חזקות שאני מכירה בחיים האלה, אז כאילו זה לא נתפס לי, הדיסוננס של איך... כאילו, את רואה נרקסיסטים, ואת אומרת, אוקיי, הם הולכים לנשים חלשות, אבל לא. הם הולכים לנשים חזקות. יש כל מיני סוגים של נרקסיסטים, יש סמוי, גלוי, יש כל מיני טראומטי, יש מלא סוגים, כן, בסוף זה מחלת נפש, אבל יכול להיות שהיה לך גם רק את התסמינים שלה, זאת אומרת, זה מנעד רחב, וגם בסוף הקורבן הוא יכול להשתנות. יש כאלה שהם יתפסו את הקורבן החלש, שגם, היו לו גם כאלה, כן? אבל מה שהכי מאתגר זה דווקא זו שהיא תהיה בלתי מושגת, פשוט. גם להשיג אותה וגם לשמר, וגם אחרי זה איך להחזיר אותה. כאילו זה מעלה לו כזה את לא, אבל הרזומה, את האגו. אני אגיד משהו אחר, אני גם חשבתי, כן, אני חזקה את זה, זה מאתגר אותם יותר, אז בואי אני אגיד לך משהו, בואי תגידי אם את מסכימה איתי. יש לך אופי טיפולי. הם בדרך כלל מושכים את האופי הטיפולי הזה, את המשהו הזה של... כמו איזה מין... אגב, גם לי יש אופי טיפולי מאוד. אני יש לי אופי טיפולי המטפלת מתכוונת? כן, את המטפלת, הם רואים בך פעם לא איזה ראיתי את משהו עצמי כזאת, יודעת? אז הם פשוט רואים בך איזה משהו של כל הזמן לקבל ממך את הטיפול הזה, את היחס הזה, את הרחמים האלה, יש בך משהו שהוא מאוד... בוא'נה, יכולת לראות אותי ולהגיד לי, תגידי, מה את רוצה מהחיים שלי? עופים פה. את מבינה? כן. ולא. זה כאילו זה לא אופציה מבחינתי. מאוד חשדת, מאוד זה, אבל רואים שהלב שלך כאילו נפתח ישר, את מאוד, את אוהבת אדם, כאילו זה שם, ואת גם את מקשיבה, את יכולה עכשיו לראות מישהו בלא יודעת איפה, ולשבת, מדברת השעות, איפה היא לי, מדברת שעות עם מישהו שהכירה הרגע. זה שם, זה לגמרי שם. וכן, וגם אני לגמרי יש לי את האופי הטיפולי הזה. מה המזל שלכם? אני דגים. מאזניים. דגים זה הרגיש.
דגים זה מזלות מים. וואי, עם אוזניים, רגיש. יש לי, וואי, גם האקס המיתולוגי שני הדגים. כאילו, יש שתי חברות טובות שלי, הילה, מזל דגים. מה זה? כל הילוד. אז מאזניים, אני מתה על מאזניים. זהו, אני גם מאוד אוהבת מאזניים. יש לי כזה קבוצת מזלות, שאני כאילו יודעת שאיתם אני מתחברת, ויש כאלה שאני לא מכירה בכלל. איזה יש מזלות שאני לא מזל את? מכירה בכלל. סרטן. נכון, זה גם רגיש. נכון. גם מים. הכי רגיש. מזל מדהים. כן, רגיש, אבל אבל לא עם מראה מלא כזה. שריון, נכון. לא מראה. מלא דגים זה חומות, דגים מרים. דגים, נכון, דגים מאוד שלמים עם הרגש שלהם, מאוד... הלוואי, סתם, לא, שלמים. אבל אני לא ידעתי מרים, בכלל מרים. שאני רגישה כל כך עד לפני 2-3, אתם יודעות? מה זאת אומרת? כי סיפרתי את זה לעצמך לדעתי. תמיד תפסו אותי באה חזקה, אסרטיבית, זאתי שאין לה חולשה, שאין לה קושי, שאין לה... ותמיד גם כאילו, ככה ראיתי כבר את עצמי. וגם כשהיו לי מצבים של קושי, והתגברתי עליו, אז כאילו הוא כבר לא קיים, כאילו, איך אני כבר ישר מתגברת עליו, לא מכחישה אותו, אלא מתמודדת אותו, או מדלגת עליו, כי אין מה לעשות איתו, ואני לא אשקע לתוך זה. וגם את באמונות שלך, של מה, אני חזקה. אני בן אדם חזק. מספרת. אז זה כבר כאילו, אז זה כבר מטפל בעצמו. נכון. אם אני מטפל בעצמי, אני מטפל בעצמי. עדיין, אני גם בול עם אותה תסמונת. גם היה לי כל מיני סיטואציות בחיים, שהייתי צריכה רגע כתף, הייתי צריכה רגע מישהו, ממש הרגשתי את זה, ואנשים כאילו הכי קרובים אליי לא היו שם בשביל זה. וואי, את לא יודעת כמה אני מזדהה ואז איתך. בדיעבד אחר כך אמרו לי, וואלה, עדן, את בן אדם כל כך חזק, שאפילו לא חשבתי שאת צריכה מישהו. את יודעת איזה כואב זה לשמוע את זה? זה כאילו, סיפור חיי. עד זה שלמדתי באסה. לבקש עזרה. זה סיפור חיי. אז את יודעת מה? גם כשביקשתי עזרה לפעמים, קיבלתי, זה כבד עליי אנרגטית עכשיו, או לא. כל מיני... כן, כאלה. לא. אני יכולה להזדהות. לא. כן. אז לא יודעת מי מקיף אותך. נגמר, ההקפות נגמרו. לא, מעגלים משתנים, אבל אני יכולה מעגלים לומר לכם גם משתנים. שלפעמים אנשים ירצו לעזור לכם וינסו את ה-100% שלהם, אבל זה פשוט לא יהיה ה-100% שלנו. לא, לא, זה היה אפילו בסדר, ניסיון, לא משנה. ברמה של אני מתקשרת, אל תעני לה. כזה. אז אני לא יודעת מה... ואז בדיעבד אומרים לי, וואי, לא ראיתי אותך, ראיתי רק את עצמי, לי לא היה כוח להכיל את זה אנרגטית. סבבה, לא תמיד נוח ונעים להיות פה בשביל נכון. מישהו. חברים, זה זה כל לא... הפואנטה. זה לא רק לטוב, זה בעיקר לרע. כי בסוף... זה כל למה? הפואנטה. אבל יכול להיות אי עם פעם, כולם. נגיד, את לא יכולה עכשיו, זה מה שנגיד שאני עובדת עליו מאוד, על הדבר הזה, זה חלק מלהגיד איזשהו לא. כי קודם כל זה נורא כבד באמת להגיד את זה ככה, אין לי כוח אנרגטי וזה, יאללה, למשל, אבל, סתם דוגמה, אני וחברה נגיד עוברות, נעבור איזה פרידה. אז עברנו, נגיד, פרידה משותפת, ושמתי לב שאנחנו לא מצליחות כאילו להרים אחת את השנייה. זה קרה זאת לי, את אומרת, יודעת? זה ממש אבל היה ניסיון. ונפרדו דרכנו, אגב. היה ניסיון. זהו, מה זה הניסיון? היה ניסיון להיות אחת בשביל השנייה. כן, כן, וגם אבל... שתיכן הייתם באיזשהו לואו, שהיה לכם קשה להכיל את עצמכן, אז בטח שלא להעניק. את כאילו זורקת גלגל הצלה, ואז שתיכן טובות איתו. בדיוק, אז נכון. זה סיפור אחר לגמרי. אבל אני גם אומרת, אני למדתי להגיד, כאילו שאני באמת, אני לא מסוגלת כאילו להכיל את זה כרגע. כאילו, כי את את מבינה, בעצמך כי אני באיזושהי בעצמי סיטואציה. בקרייסיס כאילו של... זה אני יכולה להבין. אבל זה לא היה המצב, אני גם בן אדם שלא מבקש עזרה, או לא מראה כן, חולשה. בול. קשה לי, זה, הולכת הביתה, מסתגרת שבועיים, מסדרת את השיט שלי, חוזרת לעולם. ופה כאילו, אני מדברת על סיטואציה ספציפית, שפתחתי ומחפשת, ואיפה אתן, והם פשוט, וזו פעם ראשונה בערך, ראשונה שחיפשתי את החברות שלי, וואו. במצב נמוך. זה היה פתאומי או משהו שיכול לרמוז להם עם הזמן? לא רמזתי, אמרתי ישיר, כאילו, הם פשוט עשו יד אחת. אני לא רוצה להגיד חרם, כי זה לא חרם, אבל כולן התעלמו ממני בו זמנית, השאירו אותי עם השיט שלי להתמודד איתו לבד, שזה מה שאני עושה בדרך כלל, והסתדרתי יופי והכל בסדר. וואי, זה נשמע אכזרי ברמה של ממש. כאילו, בא לחבק אבל אותך, זה גם לא כיף. יותר מזה, בואו ניתן לכם דובדבן שבקצפת, הם גם כל זה, והם עם האקס שלי כל הזמן הזה, שאני והאקס שלי לא מדברים. אני חושבת שאולי זה הזמן לראות את לא, הקטע זהו, החיובי ולהגיד, נמחקו, חד אז משמעית. זה לא האנשים שאני צריכה לבקש מהם עזרה, חד העזרה שאני משמעית. אתן לעצמי זה להרחיק אותם כן. ממני, כי הם יהוו לי עוד בעיה לחיים. זה היקום. אני הביא רואה לי אותם מראה. שעוד שמעתי בעיה. להגיד לך, היקום פשוט, הם לא... היקום אמרו סימן את לך זה. שזה לא לא המקום. סימן לי, מאמי, הביא לי את זה in my face. היקום זה לא ריחק סימון. אותך משם. אני יכולה להגיד לך שאני כאילו, לקח לי שנים לבקש עזרה, לאט לאט למדתי לבקש אותה, וזה לא היה כזה קשה, פתאום זה לא כזה נורא להראות חולשה. בכלל לא אפילו. ואנשים גם אפילו בכלל לא רואים לא. את זה כחולשה. אמא שלי נפטרה לפני 3 שנים, פתאום התחלתי יותר לבכות ולהיות רגישה. עדיין כאילו נורא שהתפיסה של האנשים כלפיי לא השתנתה לגמרי, בכלל. למה, את ואני מפחדת אומרת, שתשתנה, שתגידו, וואי, היא לא חזקה, היא רגישה? לא, זה- עד אז בכלל לא היה לי צורך יותר מדי לבכות. כאילו, אוקיי. לא היה משהו שכאילו כן. ריגש אותי כל כך, לא עשה אותי כל כך רגישה במהות שלי, שיגרום לי פתאום לבכות על משהו, ופתאום שאני בוכה על משהו, או על אמא שלי או משהו כזה, זה כאילו,
לא מזיז לאף אחד, ואני הייתי בטוחה שכשזה יבוא, מתי שזה יבוא מעצמו, מעניין איך זה יהיה. וואלה לא, כאילו, למדתי יותר כאילו לבכות ולהקשיב לעצמי, לפרוק את זה בצורה כזו, ולמדתי גם לבקש עזרה, אבל אני כן יכולה לומר שלאנשים מסוימים, גם כשהם מבקשים עזרה וגם כשהסביבה מאוד רוצה לעזור להם, לא תמיד ניתן, לא כי הוא חסום, אלא כי לפעמים יש מין תדר מסוים, שבו כבר כאילו, אין לך איך לסייע. זה דברים שהאדם עובר או חווה או חושב. צריך לסייע לעצמו. כן. שאין לך את הכלים בשביל לתת לו, כאילו, אתם לא באותה... אין דרך. את אין יודעת דרך מה? לעזור לו, כאילו. לפעמים עזרה או סיוע לחבר שעכשיו באיזה משבר, זה אפילו רק להקשיב שיחת טלפון, נכון. ובלי להגיב אפילו. להקשיב לו, להראות לו שהוא פה איתך. לתת לו את ההרגשה, גם אם אין לך כלים לתת, אין לך רצון, אין לך אנרגיה. שיחה קטנה שאתה מראה לו. אפילו בסוף השיחה אתה יכול להגיד לו, שומע, עברתי, שומעת, אני בתקופה בעצמי ככה, אני באמת עושה את המיטב להכיל אותך, אני פה איתך. ולנתק וגם לא לדבר שבוע. אבל לתת את הביטחון הזה כחבר, זה מספיק. אבל זה לא תמיד ככה כמו שאת חושבת. זה לא תמיד אני פה איתך עם ניתוק. כמו שהיא אומרת שהיא חוותה עם החברה, אני חוויתי גם עם חברה שהייתה ממש חברה טובה שלי. שנינו חווינו פרידה כאילו גם מהבני זוג. ואני מאוד ניסיתי ככה להתקדם ולהסתגל כמו שאמרנו, והיא היה לה קצת יותר קשה. וכל פעם שהיינו משוחחות, ואני כאילו באקטיביות שלי מנסה לצאת ולהתקדם, וגם כאילו עושה את זה, ואני כבר כאילו ממש בטוב וזה, ואז בשנייה אחת, כאילו, too much, זה שואב אותך אחורה. אבל את מדברת על סיטואציה אחרת ששתיכן בלואו. אבל אני אתן לך עוד סיטואציה. לא שאחת בלואו והשנייה כאילו... אני אתן לך עוד סיטואציה. כשמישהי נפרדת מנרקסיסט, אז אחד התסמינים זה ניתוק סביבתי. ולגרום לקורבן, חרם, כן, זה נשמע נורא. לגרום לקורבן להתרחק מהסביבה שלו. יש כאלה, עכשיו זה תלוי בסוג של הנרקיסיסט ותלוי בקורבן. יש כאלה קורבנות שהן לא שמות לב, וכאילו, אתה יודעת, זה יכול להיות גם כאילו קורבנות זכרים, כן? יש גם נרקיסיסטיות, אבל מדברת עלינו. יש קורבנות שלא ישימו לב וזה יקרה להם, ויש כאלה שכאילו יבחרו לעשות את זה כי הסביבה לא תבין אותן. אני יכולה לומר לך שעליי, הרבה זמן חברים שלי ראו שאני מנסה לסיים את הקשר הזה, ופשוט לא מצליחה מסיבות כאלה ואחרות. מלחמת התשה, ויש עצות, ויש תמיכה, ויש דברים, ויש זה, אבל כאילו הם רואים שכאילו עוד פעם זה קשה לי, ועוד פעם זה קשה, כי זה פשוט לא תואם את המציאות, או שאת אומרת, טוב, אני אנסה דרך אחרת, או אתה יודעת, צעד קדימה, שניים לאחור, ובסוף זה מאכזב אותם, ואומרים, אין לנו איך לסייע לך, אנחנו מייעצים לך, אנחנו מקשיבים לך, בסוף את עושה מה שאת רוצה. אבל זה בסדר. האישה החזקה שעושה מה שהיא רוצה, ואז זה מאכזב אותם, שאין להם איך לתמוך בחברה, ונוצר ריחוק. הם ניסו, הם לא הצליחו, זה בסדר, הם יכולים לקחת סטפ בק, אבל מלכתחילה, בתור חברה... אני לא שופטת. תקשיבי, את לא יכולה לשפוט. חברים הם לא מטפלים שלנו, בסופו של דבר. אני יכולה להגיד לך שהייתי בשני הצדדים, גם בצד של מערכת יחסים נרקיסיסט, וגם בצד של עכשיו עוזרת לחברה. אני יכולה להגיד כן, גם לי היה עם החברה הזאת, לצורך העניין, שנגיד חוזרת תמיד לאותו אחד רעיל, לאותו אחד זה, עזבו הגדרות, עזבו נרקסיסט, רעיל, נקודה. לא טוב לך, זה לא טוב לך, והיא תמיד חוזרת אליו, אז כן, זה היה כאילו כבר, הייתי מתעצבנת עם עצמי, הייתי אומרת, נו די, כאילו מה, מטומטמת. ועכשיו שפתאום, לא טובה עכשיו. רגע, סטופ, לא טובה עכשיו, את יכולה זה? הכל טוב, תמשיכי. זה לא, אוקיי, יש פה זה. אז ביטול המשפט הקודם. כן, לא, שלא ישתמע כלום. הכל טוב. ושאני הייתי בסיטואציה כזאת, של אני במערכת יחסים, שאני לא מצליחה להשתחרר, ואני תמיד חוזרת וחוזרת, ופתאום יש את החברה שאומרת לי, תקשיבי, הכל טוב, יפה שלי, זה לא משנה כמה אני אדבר איתך עכשיו, עוד שנייה עכשיו תקבלי שיחה ותלכי אליו, אני מקבלת את זה. ואתה יודע, זה פתאום להיות בסביבה, וכן, יכלו גם עכשיו אנשים גם להרים לו עיניים, טוב, את טומטמת, אין לי יותר מה להוסיף ולדבר איתך. אבל זה היופי. וזה נורא מבאס. זה היופי באנשים. דווקא החבר שפחות תומך בחוזקה, ולפעמים הוא יותר משחרר, שכביכול את אומרת, לא מספיק אכפת לו, דווקא זה האכפתיות שאנחנו צריכים, כאילו, זה מה שאת מתכוונת אליו, האוזן הקשבת, לא של ניתוק, אלא שלא משנה מה תבחרי לעשות, אני איתך. אני איתך. כן. את לא צריכה אפילו לתת עצה, את לא צריכה אפילו לתת להתאמץ, את צריכה פשוט להראות לבן אדם, אני איתך את חברה שלי, לא משנה מה תבחרי, אש ובמים. אני לא חייבת לעשות שום דבר חוץ מלתת את התחושה, זה בדיוק מה שהתכוונתי. חוץ מלתת את התחושה של, לא משנה, את טועה, את לא טועה,
את חברה שלי, אני איתך. נכון. אני יכולה להסכים איתך, אני יכולה לא להסכים איתך, זה שלי, זה דעותיי, זה בסדר. אבל אני איתך. נכון. זה בדיוק מה שאני מדברת עליו, בדיוק מה שהתכוונתי. אבל אני אומרת, בזכות מערכות יחסים כאלה, אנחנו לומדים גם על עצמנו וגם על הסביבה שלנו, וגם הסביבה שלנו לומדת מאוד, תמיד אנחנו צוחקים על זה בחבורה שלי, שאני כאילו גדולה מהם בכמה שנים, אבל גם הניסיון שלי מאוד מאוד עוזר. אני על חשבוני, הניסיון גם שלהם. וכאילו, ואז כבר את רואה שכשיש להם... מורה דרך. כמו הילד הבחור במשפחה. כן, זה הפרויקט פרח שלי. בכללי זה נהיה איזה טרנד, נראה לי, חונכות כזו. נרקסיסטים. נראה לי זה נהיה איזה טרנד כזה לאחרונה. אני אגיד לכם את האמת, אני לא מתה על הגדרות. גם אני... אני לא מתה על הכותרות האלה. הוא נרקסיסט אקטיבי, הוא נרקסיסט פסיבי, הוא לא סובל את ההגדרות האלה. בסופו של דבר, כולנו אנשים פצעים שאפילו לא מודעים לעצמם למי אני ומה. כאילו לשים כותרת על כל דבר. הם פועלים מתוך פצע שלהם. אגב, נכון. העניין הזה, בתור עורך דין לענייני משפחה, דווקא המקום הזה, כי באמת כל... זה נורא טרנדי, להגיד על כל אחד, הוא נרקסיסט, זה. זה לא נכון. קודם כל, יש ממש פרמטרים מסוימים שמאבחנים, כמו שהיא אמרה, אני לא יודעת אם מחלת נפש, אבל זה הפרעת אישיות, שממש מאבחנים אותה. כאילו, אז חשוב לשים לזה, לא כל אחד הוא נרקסיסט, ולא כל אחד הוא זה. וכן, כמו שאתה אומרת, כל ההגדרות האלה, כל זה לא חשוב. בסוף יצאת עם בן אדם, שלא יש פצע גם, אבל גם שיש לו איזשהו פצע עמוק כזה, תלוי עד כמה... אני מדברת דווקא מהאופי הטיפולי הזה, כמה את נשארת שם, כי את רואה את הפוטנציאל, או כי את חושבת שאת יכולה להציל את העולם, נכון. או שאת שומרת על עצמך, את אומרת, לא, שיטפלו גם קצת בי. זה העניין, זה לדעתי מה ש... זה אפילו לא לטפל בי, זה אני... זה כאילו, לא בזבז את הזמן. זהו, אני בן אדם שיודע מי אני, מה הערך שלי, מה אני מחפשת. אני מחפשת מישהו ששווה לי, פרטנר, שאני לא צריכה כאילו להיכנס עכשיו אני אומרת, ברגע שזה מסובך מדי, כל מערכת יחסים היא מראה ויש בה קונפליקטים, אבל ברגע שזה מסובך מדי ויש יותר לא מכן... אבל את מבינה, זה עכשיו כאילו אבל אם הכן הוא ממש גדול. לא, אני יכולה להגיד לך שהכל היה מושלם, הכל היה מושלם, עד לרגע מסוים שדבר אחרי כמה חודשים, פתאום רק את מתחילה לשים לב לסימנים כאלה ואחרים. אז זה לא שהכל היה מושלם, זה שלא שמת לב. לא. היה לך איזה פרפרים. לא, זה לא, אני שמה לב לשינוי בצד השני. נכון. זה שינוי שפתאום חל בצד השני, דברים שהם לא היו לפני כן. מי אמר היא לך מסבירה שזה שזה היה לה שינוי? אחרי 3 שבועות, משהו כזה. כן. אצלי זה היה אחרי 5 חודשים. כאילו שהוא הרגיש שאוקיי, קניתי לא, אותם, אבל... ואז הוא כאילו... זה כאילו, זה גם משתנה מאוד, אבל בסוף את צריכה להבין שזה ממש תלוי בזוגיות. היא יכולה להרגיש משהו איתו, וזה יבוא לידי ביטוי אחרי 2 שבועות, ואז פעם הבאה אחרי 4 חודשים, ואני יכולה להגיד לך שזה אצלי זה כאילו... אני אומרת לך שכשאני סיפרתי לאנשים את מה שאני גיליתי וראיתי, אנשים אמרו לי, את מדמיינת, את חולמת, את מגזימה, את מחפשת אותו, לא. את משוגעת. לא, זה קשה מאוד. אמרו לי, את משוגעת. וואי. לא. את מבינה כמה התמונה היא כאילו... אבל האמת תמיד יוצאת בסוף. אבל בסוף, מה זה בסוף? את אומרת, כאילו, זה הזמן ללכת. אי אפשר ללכת, כי את כבר אולי בפנים יותר מדי, וגם את לא מבינה, כאילו, איך זה יכול להיות, עליי אתה בא, היא אומרת, עליי אתה בא. בדיוק. והצד השני גם לא מוכן לשחרר, כי הוא השקיע כל כך הרבה, או לא רוצה פחד כזה מנטישה, או בריחה, או הפסד מסוים, שיוצר איזושהי מין התמכרות מטורפת, שאת לא יכולה, אין לך פתאום בחירה. ממישהי, משתי נשים חזקות שמאוד אוהבות שליטה ומנהלות את עצמן ואת הסביבה, את לא יכולה לא לנהל את עצמך ולא את הקשר ולא את הבן אדם. עכשיו, זה קרה לי עם 2 בני זוג שונים, ולכל אחד היה תסמינים אחרים ושינויים אחרים והתנהלות אחרת, אבל בסוף אם תסתכלת על זה בלונג רן, את אומרת, זה היה קשה וזה היה קשה, אין הגדרה אחת כמו שהיא אומרת, אבל אוקיי, איך יוצאים מזה? על לצאת זה מאוד קשה. גם את מרגישה, נראה לי, תוך כדי שאת אומרת, את מסתכלת ואומרת, את אומרת, מי אני? מרוקנת כזה. מה זה מרוקנת? זה לאבד צלם אנוש, כאילו ממש. גם זה מערער אותך. לא זיהיתי את עצמי, לא הכרתי את עצמי, ברמות, אני בחיים שלי לא, כאילו, באמת. זה בעיקר ההלם נראה לי. נכון, ההלם כאילו כזה. זה כאילו להודות כזה, מה? אני שאני חולת שליטה, וכאילו אני, יותר מדי אפילו חולת שליטה, אומרים לה, כל דבר אני רוצה לדעת כל זה, בסוף יצאתי, בסוף, מה? תמימה, נאיבית, אני בסוף בתוך התמונה, לא חשבתי שזה יקרה לי בחיים. כולנו בסופו של דבר קיים בנו, מרומה, ממש. כל הקשת רגשות והכל יכול להיות,
כל בן אדם שאנחנו פוגשות ועוברות איתו משהו, זה שיעור רק בשביל להפוך אותנו לחזקות יותר, תמיד. נכון. אז השאלה אם החזקה הזו, היא גם לא... אני אגיע לזה רגע. אוקיי. אני פשוט רוצה לשאול אתכם שאלה אחרונה בנושא של ההוא. מה למדתן על עצמכם דרך אותו הגבר? מה שהיא אמרה, שיש לי מידת רחמים וסלחנות מהמם. מטורפת. כאילו, אחת הסיבות שהחברים שלי התרחקו ממני, זה קודם כל. שאחד אמר לי, את, אילי, עם העקרונות שאנשים מפחדים ממנה. מי יתאה לידך? מי יעשה לך משהו? כי כאילו, את תגמרי אותו. לא כי אני אדם רע, אלא כי אני מאוד ברורה בכוונות שלי, ומה שאני נותנת ומה אני רוצה לקבל. יש ציפייה ברורה, שני הצדדים. ואז הוא אמר לי, את נתת ואפשרת לדבר הזה לקרות. כאילו, לחזור ולהיפרד ולחזור ולהיפרד, למרות שאני יודעת את מה שאני יודעת, מתוך מידת הרחמים, ואולי יש משהו, ופתאום, את אומרת לעצמך, עד כמה את מתגמשת בעקרונות שלך ובערכים שלך, לא מתוך הפסד, אלא גם מתוך להגיד, אם אני רגע אשחרר את התפיסה הזאת שיש לי ולסביבה, אולי אני בעצם מרוויח משהו. יכול להיות שהנוקשות שלי עד היום, היא גם הייתה לי כמשהו רע. ואז אני אומרת, בוא ננסה כאילו, בוא לא נהיה כאילו כל כך קשות. הוא הפך אותך לרכה יותר? וואי, זה כאילו, לא, הכי לדעתי- רכה שיש, או הכי קשה שיש, לא, כאילו... לדעתי הוא לימד אותך, כאילו, את מנסה, מה שאני מבינה מהצד, גמישות, כאילו להבין, הרי הכל זה איזונים בחיים. כמה אני מוכנה לתת, וכמה אני מוכנה לקבל. לספוג, איפה כן. האיזון שלי? כאילו, הוא שם לך כזה את הזרקור על זה. איפה הגבול שלי, בכמה אני מוכנה להכיל ולתת, וכמה אני, די. כן, אני גם חושבת, אבל שמה שיש אצלנו, אני יכולה להגיד לך שיש לי חברה, שהיה לה גם זוג נרקסיסט, והוא מהנרקסיסטים שהיו מורידים לך את הביטחון, וגורמים לך להיות תלותית בו, בצורה שהיא לא יכולה להתקיים בעולם בלעדיו. המקרה הזה זה הכי לא, זה הכי מרים, זה הכי עוטף, זה הכי אוהב, זה הכי תקשורת, זה הכי שוויון, זה לא שם. אני הייתי שם. ואת זה לפעמים, מעניין. אין יותר קשה או לא, אבל יותר מתעתע. כי את לא חושבת שאת... חד משמעית. את חושבת שכאילו, מה? את כאילו חיה בסוג של מקום של כאילו... כלוב אם הוא היה זהב. מוריד לך את הביטחון, היה לך יותר קל, אם הוא היה אומר לך... כלוב ברור, זהב. אם היה מוריד לי את כלוב זהב הביטחון, הייתי ברמות. מטיסה אותו על כלוב טיל. זהב. זהב ברמות. כלוב זהב. אני יכולה להגיד, זה פשוט, את פשוט לא שמה לב, אני חושבת שבאמת קמתי יום בהיר אחד, והבנתי שאני... קיבלתי הערה. לא, אני פשוט הסתכלתי במראה ואמרתי, אני מאבדת את עצמי לתוך עצמי, ומשם התהליך גם של להחליט לקום וללכת הוא גם... אפשר, קשה נורא להודות בזה, את רוצה כאילו, את כבר מתחילה גם להיות ממש... כאילו, את הולכת כבר על ביצים פתאום, את לא אומרת, את שיש מבוססת, לך, מדומיינת. וכשנכנסתי למערכת יחסים שאני, בוא'נה, אני קרישה, מה קרה? בום, וזה כאילו, זה מפחיד, זה מפחיד. וזה, אני אומרת לך, זה כבר קרה לי. קרה לי לפני כמה שנים, מערכת יחסים הארוכה שהייתה לי, כמעט 3 שנים, גם ממישהו שכבר אני באתי לסיים את זה איתו, והוא ביקש כל הזמן שזה לא יקרה, ושזה לא יקרה, וכאילו עוד קצת ועוד קצת בזמן הזה, פיתח מערכות יחסים במקביל. והן הגיעו אליי, גם, תקשיבי, אני רק סיפורים. הן הגיעו אליי בבעיות, בחסימות ועניינים ובלגן, וכאילו סיפרו לי ושיתפו אותי וזה, וגם חלק, כאילו, מתוך זה אני גם ביררתי והבנתי. ואמרתי לעצמי, למה? אני אדם שאוהבת לדעת, אני רוצה לדעת גם בקרה כמוך, למה? מה הסיפור? אני אומרת לך, בוא ניפרד, כאילו, למה? והעניין הזה שלך יש תפיסה מסוימת, וטראומות מסוימות, ודרך מסוימת לפעול בה, וחשיבה והתנהגות, היא שונה משל אנשים אחרים. במיוחד עם אנשים שיש להם אפילו רק חלק מהתסמינים של ההפרעה הזו, שאת לא מצליחה לחשוב כמוהם, את חושבת שהם כמוך בדיוק. את אומרת, יואו, הוא חושב כמוני, הוא מתנהג כמוני, הוא מסתכל כמוני, הוא מתרגם כמוני סיטואציות, זה אותו בן אדם. וממש אבל את לא. אומרת, אימא'לה, אז איך זה יכול להיות? הרי אני לא מפגרת. את יודעת, זה לצורך מרגישה שאת העניין. מפגרת, אבל... זה מפגרת. הרגע שכשאני הבנתי, אני הייתי גם עם נרקסיסט של כלוב זהב קיינד, והייתי בטוחה שהכל ברור, הכל הגיוני, מה שאני מתרגמת בפילטר שלי, מתורגם גם שם. ובשנייה שהבנתי שהקבלת החלטות שלו שגויה, שהדרך השיבה שלו מעוותת, שהשורש שם זה הרגע שהחלטתי, כאילו, ביי, זה ברגע שנפלה לי הערה בדיוק הזאת,
זה הרגע שהחלטתי שהוא בכלל לא יודע על מה, עזבי זה שהוא לא יודע להתנצל, אבל גם אם הוא מתנצל, לא, הוא לא יודע מה הבעיה. הוא לא יודע מה הבעיה. הוא לא יודע מה הבעיה. גם את יכולה לבוא, אני אתן דוגמה, את יכולה לבוא ולהגיד לו את דעתך לגבי העבודה שלו, אוקיי? אם תעשה ככה, סתם את דעתך כדי לבנות אתכם כמשפחה, אתם אחד, כזוג. וואי, אחד. והוא יכול לראות את זה אם נצא לנצל אותי, כן. היא רוצה לקחת לי, היא האויבת שלי, איך אני מתעתע אותה. הדרך השיבה שלו היא לא בכלל, אנחנו אחד, התנגחות מסוימת. בוא נכבוש את החיים האלה, אלא מה היא רוצה לקחת ממני? מה היא מנחלת אותי? מלחמה, שדה קרב. כאילו מנסה להביס אותו. כן, מולו, זה במקום שדה לכבוש קרב. ילדים. מולה במקום אני איתה. זה ממש שדה קרב. וברגע שהבסיס הזה מעוות, אין לי מה לעבוד. נכון. את פשוט כאילו איזה במלחמה שלא מתסכל תיגמר. זה? זה, מה זה? לכי תשכנעי אותו לשנות את התפיסה של איך הוא מתרגם אותה ואת ההתנהגות אין שלה. לך איך אי לשכנע. אי אפשר. אפשר. זה לא משכנע, את מנסה. אין לה. אני אומרת, אי אפשר. את מנסה, כי את אומרת, אבל יש פה את ההבנה, יש פה את האינטליגנציה. יש מה להפסיד, היא גם לא רוצה להפסיד בקלות אבל כנראה קלות. שאין, כנראה שבאמת אין, לי יצא מצבים שאני כאילו באה ומדברת על משהו, אני באמת, הוא באמת לא היה בסדר, לא חושבת, לא היה בסדר, ולא יודעת, בלי לשים לב, אני לא בסדר. זה מניפולציות, גזלייטינג. זה כן, זה מניפולציה. לי עושים את זה, אני כאילו, אני ככה, אני כמו, סליחה, אני חותכת מאוד מהר. גם. אני יודעת לקום וללכת. אני גם. טק, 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 גם לא יודעת, כאילו ממש. אני גם. זה מבחינתי כאילו אבל אני כיום כזאת, בגלל שעברתי תקופה ארוכה, שלא הייתי כזאת, ולמדתי על בשרי, והבנתי הבנתי איך במנגנון, בגוף, אוקיי, אני אעשה את זה קאט, ככל שיהיה פחות פינג פונג, זה ייגמר יותר מהר, יכאב לי תקופה, הכל טוב, ונתקדם. עצם ההבנה הזאת מניסיון עבר, הופכת את זה לכזה... יותר מהיר. מהיר וחלק. אבל הייתי במקום אחר, כאילו... אז בוא לניסיון שלי השונה, זה לא צלח. אם אז, כאילו אם במערכת יחסים הקודמת שהייתה לי איתו, זה היה כל כך בומבסטי שגיליתי את זה, שיצאתי עליו ממש באיזה קטע, ואני אומרת, מה, איזה חצוף? עם מי אתה מדבר? כן. איזה חצוף אתה? זה כל כך שם. וכאילו, זה ברמה שזה הגיע שכאילו אנחנו נפרדים, אמרו לי, טוב, יאללה, וזה המנגנון של תקיפה בחזרה, יאללה, בסדר, זה את אשמה, את גרמתי לחלת אישה, זה. אמא שלו מתקשרת אליי, הוא צריך עכשיו בגלל כדורים פסיכולוגיים, פסיכופטיים, מה שזה לא יהיה. כדורים, אני אשמה, את אמא שלו, את גרמת פה לכל הבלגן הזה, יפה שלי, תטפלי בילד שלך, חמודה. וואו, אני באמת... חמודה. ומה שהיה עכשיו, כשאני מגלה את זה, ואני אומרת לו, טוס לי מהבית, הוא חוזר מהחלון. והוא מוצא את הדרכים הכי מתוחכמות, מודה בטעות דווקא, כי הוא יודע שאיתי הוא לא יכול להגיד לי מה פתאום, זה לא שם. אבל הוא לא מודה מהמקום של מודה. כאילו, הוא גם יתנצל להגיד לך כל מה שאת מה שאת רוצה לשמוע. וכאילו, טוב, לא יקרה יותר, ואז, אבל מספיק שאת תחשדי, או שמשהו, וזה, זה כאילו, ואז, זה מסכת של כאילו, איך את תרגמת לא נכון סיטואציה, זאת אומרת, לא תמיד הייתה טעות מסוימת, שאני אגיד, הנה, נגיד, איתך, היינו פרודים, כאילו, זה מבינה, אין לי מה לומר על זה. נכון, הניסיון לחזור עליי כל פעם בתוך כדי כזה. מה זה הייתם פרודים? אבל חזרתי מחול, ואני רואה שהבן אדם משתנה לי, כנראה כי הוא צמא לסם שלו או משהו, אני באמת לא יודעת לך להגיד את זה, כי זה סוג של התמכרות. זה לא משנה. אגב, בגלל זה אולי הוא רצה לטוס לחול, כדי לא להרגיש שהוא... זה קטע חולני. היום הוא חבר של אחד מהחבר'ה שהייתי איתם בחול, מבינה את הסריטה? תקשיבי, זה... הוא לא משחרר. שאני גיליתי את זה... נראה לי הוא באיזשהו לופ עם עצמו שהוא אפילו לא מודע לו. שלא בהצלחה. הוא מודע ולא מודע. הוא מודע והוא ממשיך אותו. הוא מודע. זה לא באמת מודעות. בואי נגיד כשהייתי באח, היו קולות שאמרו לי, הוא באזור. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת הוא באזור? משהו שחשבתי שנגמר מזמן, מסתבר שלא. מה, אנשים בתוך האח שהכירו אותו? לא. אז... שהוא סביבה. אבל הוא סביבה כי ברור, כי את פתאום, בונה, נראה לי שהוא ראה את התוכנית בפרק הראשון, אני הייתי יושבת ככה,
מפוחדת לא יוצאת מהבית. אני יכולה להגיד לך זה שעוד חבל בני זוג שיצאת שהיו לי, מתמודדת פתאום אני ראשונה. יוצאת החוצה, ואני רואה איזה מלא פספוס. הודעות מכל מיני תקשיבי, קשרים את יודעת מה זה שיצאתי איתם. בשבילו שהיא נכנסה לאח? את יודעת מה, שלא תפתח על זה מול כל הארץ? והיא כאילו? הייתה פותחת. הייתי יכולה זה- לפתוח, כי אבל זה, אני- תקשיבי, זה לא משנה הבן אדם, זה תופעה שצריך לדבר עליה. יש פה שתי נשים שהן חזקות, באמת, אני אומרת לך, אני והיא, שנפגשנו, גם מהר מאוד הבנו, יש בינינו המון... קווי המון- דמיון. אני המון- מכירה את שתיכן. המון קווי דמיון. כאילו, בתכלס, מאותו חבר משותף, אבל אותך הכרתי מזמן. נכון. ואותך... את זוכרת איך אני ואת הכרנו? נראה לי זה היה בשלטר. לא, כן, אבל את יודעת, את לא זוכרת. לא גם זוכרת כלום. סיטואציה נו, מאוד דומה. נו. אומייגאד. וואו. עכשיו אני עכשיו אני רוצה נזכרת. לשמוע את זה. גם אני. תקשיבי, הייתי יוצאת עם... מישהו. זוכרת? עם מי הייתי יוצאת? בתקופה? סתם. עם... כן, אני הבנתי. את זוכרת כן, שהייתי יוצאת איתו? לא. אני באתי אלייך, לא, את באת להגיד שלום לאקס. יודעת. כן, אבל איזה? אחר כך אני אגיד לך. בואי את באת, נבוא. אולי תזכרי. אוקיי. אני יודעת. אני גם יודעת על מי מדברת. וואי, לא את זכרתי באת את זה. להגיד שלום לאקס שלי, כאילו היינו בזמנו ביחד, הכנסנו ביחד, באת להגיד לו שלום, אתם מכירים? כן. ואז את אני כאילו, אני עושה לך שלום גם מנימוס, כי אני לידו כזה, ואז עושה לי, אתם בני זוג? ואז אני אומרת לה, כן, למה? עשית לי טוב, עכשיו עשית לי טוב כזה של, אחותי תבדקי עם מי את יוצאת. די. זה מה שאני הרגשתי ממך. ואז הלכתי ובדקתי, והוא התחיל איתך באינסטגרם בזמן שהיינו ביחד. אז כנראה בגלל זה עשיתי את זה, אני מה זה בן ברור, אדם אבל טוב, אני- לא הייתי סתם עושה לך את זה. הנה. ברור, לא, עשית לי טוב אימא'לה, אני לא זוכרת כלום מזה. לא עשית, כלום, רגע. אני מוצר, אני שמעת את פעם ראשונה. לא עשית לי טוב של תו, עשית לי טוב של חיים. לכי תבדקי, אני לכי פה איתך. תבדקי, לא, זה. לכי תבדקי, למה אני לא ידעתי שהוא בזוגיות. כזה, זה ההרגשה שנתת יואו, לי. איזה באסה. אוקיי? אני באה להכניס את כולם לכלא. אני כאילו מתבאסת אז רצח, שכחתי אבל את זה בדיעבד, לגמרי. כאילו בטח שנאת מעצבן אותי ולא הבנת אותי. מה אני זה וזה וזה. לא, עפתי עלייך. בדיעבד. כי אמרתי, את נתת לי את התחושה, לא של אני מתנשאת מעלייך, של אחותי, לא היה לי מושג שהוא בזוגיות, תבדקי. לידו עשיתי את זה? עשית לי, הוא לא ממש רע, עשית לי בין מבט של, סגברת אני, למה לי אף אחד לא עושה אז את אני זה? יכולה להגיד, אז הנה, אני עשיתי עכשיו, הנה ומסתבר שהוא התחיל איתך באינסטגרם בזמן שהיינו ביחד. אז אני עשיתי עכשיו למשותף שלנו, גם לי זה קרה איתו, מישהי אחרת. ראיתי אותו במועדון עם מישהי שאני מתה עליה, ואמרתי לה, הוא עמד מאחוריה, ואמרתי לה, שלום, ואז, ותוך כדי שאני אומרת לה שלום, אני אומרת לה, תברחי, מסתכלת עליי ככה, אומרת לי, מה? והוא הולכת איתו וכזה, ואני או שלא עשיתי לה ככה, ואני כאילו באמצע העבודה, וזה, ואז אחרי זה באמת איזה, לא יודעת, איזה 10 דקות, ראיתי אותה, יצאתי מהשירותים, אמרת לי, היא מסתכלת עליי ככה, אני רואה אותו לבד, הוא מסתכל עליי, הוא עושה לי, למה? כאילו, למה? למה? ואז אני עושה ככה, ואני תגידי רוקדת לו, לו מול למה? הפרצוף, ואני אומרת לו, למה? אז אני יכולה להגיד לך? למה? יואו. תקשיבו, זה היה לי טראומה, באמת, זה היה לי 3 חודשים, מילי, אני לא יודעת אם אי פעם דיברנו על זה, ובאמת, והוא היה כלום, אז הייתי חודש איתו, צ'יק צ'אק. אבל מה שגיליתי, לי, בי, אני ריבאונד, עליי משקרים, זה, תקשיבו, זה הוא תהייתי פירק אותך. אצלי משהו מאוד בנאמנות. כאילו לגרום זה לך לסמוך באנושות, על משהו, כשאת בגברים. יודעת שיכולת שלך לסמוך ולהאמין במצב מסוים, בתודעה מסוימת, היא ב100%. אנחנו לא טיפשות, אנחנו לא כאלה שלא שמות לב, לנו זה לא יקרה. לפני כמה זמן זה קרה? כאילו, כמה זמן אתן רווקות? כמה זמן? שנה כן, וחודשיים, זה נגמר. שנה ומשהו. אוקיי. היה לכם כאילו משהו מאז, או שעדיין כאילו העדפתן להיות? לי היה, כן, לי היה. אנחנו נדבר על הפיל שבחדר, כולנו מכירות. מה זה? איך היא הכירה מה אותו? איך היא הכירה איפה אותו? המצלמה? איפה המצלמה? כבר שאלה? זה לא היה לי בשאלות לפני. אז אמרתי לכם שאני... וואו, האנשים שמקיפים אותו זה אנשים מדהימים וטובים, והנה, והכרנו. אגב, אני הכרתי אותו דרך הילי. הנה, רגע. גם הכרת אותי דרכו. דרכו בסדר, אבל אני הכרתי אותו דרך הילי. אני אוקיי. שידכתי ביניהם. באותו רגע שנפגשתי ממנו במועדון. שידכת, לא שידכת, למה אמרת, היי, הצמדת. לא הצמדת כלום. פשוט לא הפסקנו לבלבל את הבאתי השכל. אותך למקום שהוא נמצא, משם עשיתם את זה פשוט עמדת לבד. מאחורייך, לא הפסקנו, אני ואת לבלבל את השכל, וזהו, ומשם הכל היסטוריה. זהו. דש חם ואוהב.
אימא'לה, הוא בדיוק שלח לי אותה. היא מדברת עליי יפה. אתה צריכה לחתוך מלא קטעים. לא, הוא באמת, הוא שלח לי, אבל הוא סתם מחפש את הזה. הוא שלח לי, לא אושרתי לאפופליי עדיין. אוקיי, הבנתי. גם אני לא, האמת. גם אני לא. כי אתם באותו זה, אני אטפל בזה באותו מה? באותה חונטה? לא, באותו לא קניתם את הכרטיס ביחד? לא, מה? לא קניתי עדיין לך כרטיס. יש לך כרטיס ממנו. הוא קנה לי בזמן? הוא כן, אמר הוא כתב לי שתלך- עכשיו, גם הילי. כאילו אנחנו מדברות אז והוא זהו, הוא מקשיב. החליט אמר לי בשבילי, את שזה- מבינה? כן. אני כאילו גם התקרטסתי, כן? טוב. כולם יופי. מוזמנים, הנה עכשיו, גם הוא יבוא. עכשיו הוא ישמע, הוא יבוא. לא, הוא לא יבוא, כי זה, אנחנו שיבוא! נפרסם את זה. אגב. למה מה שאנחנו עושות פה זה לשון הרע? לשון הרע? לא, וואי. נתי טוב זה שלא באתי עם הבעלים של הפופאי, שלט. הוא חבר, אני מתה עליו. בסדר. טוב, רציתי, את מקודם העלית נקודה, ואז אמרתי לך, חכי עם זה. רציתי לשאול אתכם, אתם חושבות שנשים חזקות משלמות מחיר בזוגיות? מעניין. אז יש לי תשובה בשביל זה. תעני, אני ממש אני חושבת שהן לא משלמות מחיר בזוגיות, הן חותכות, אבל יש להן הרבה פחות אופציות. נכון, בול. זה לא מחיר בזוגיות. זה אין... מחיר בזוגיות שאת, עד שלוקח לך להודות שכאילו, שנפלת וזה, ובאסה, קשה לאישה חזקה להודות שהיא... שרימו אותה. כן. קודם כל, קשה לאישה חזקה שירמו אותה, באופן כללי. ואני יכולה לומר, בהקשר למה שהיא אמרה, שתמיד הייתי מקנאה בבחורות, שהן קצת יותר מתמסרות, לא בפן המיני, כאילו, יותר מקבלות, יותר מכילות, מתפשרות. יותר נעימות, יותר מובלות, כאילו, ויותר מתפשרות גם כאילו על הבחירה, וגם על איך שהמערכת יחסים מתנהלת, כאילו, יש יותר ויתורים, ויש יותר... נכון. אני אגיד, היא יכולה לתת עם גבר כזה, עם גבר כזה, ועם גבר כזה, ואת לא אומרת, יש איזושהי כאילו הגדרה מסוימת, או הכוונה מסוימת, או שאיפה מסוימת, היא כאילו יוצאת עם מישהו והיא זורמת, וגם נכנסת איתו למערכת יחסים, וזה חודשים, וזה מסתדר, כאילו אין פרובלמות. כן. ולנשים חזקות לפעמים יש כאילו פרמטרים, גם לכניסה של המערכת יחסים, וגם לתוך הניהול שלה, שהם גבוהים מאוד, שהם מהווים בעיה. זה מצמצם את האפשרויות. כי אני חושבת שאנחנו... את ההצלחה אני של באופן הקשר. אישי מאוד חשדנית. אני באמת חולת שליטה ברמה שמעייפת אותי. אני כן יכולה להגיד... השאלה אם זה כבר ברמה שבאמת את צריכה קצת לשחרר, או שזה באמת העקרונות שלך? לא, אני חושבת שמתוך המקום הזה אני מושכת אנשים שכל הזמן יאתגרו לי את הדבר הזה, וכל פעם איכשהו בסוף, סוג של צדקתי, כאילו אני מגלה את זה. אבל... כי אמונה שתאמיני בה, יקום יראה לך שצדק בה. בדיוק, אז בגלל זה כל השיח הזה, גם כל הזמן כאילו להגיד, אני אישה חזקה, ושגיליתי שאני באמת נאיבית ותמימה, וואלה, מה זה סבבה לי? זה, אני הולכת לרוץ עם זה. זה יותר יפה לי, אני אומרת לך, זה גם מעדן אותי, זה מרכך אותי, כי באמת הפידבקים שאני מקבלת מגברים בדרך כלל, בין אם זה מערכות יחסים ארוכות או לא, זה... את קשה. את כאילו, את קשה, את אתגר, את קשה, את אגוז קשה לפיצוח, את באמת, כאילו, עכשיו, פעם הייתי לוקחת את זה כמחמאה. ברור. בסדר, כי כבר הזמן רץ, יאללה. ואת מתחילה גם לחוות הרבה חוויות בדרך. לא, כי אני פשוט באמת רכה, ובא לי רק לאהוב, ואני לא קשה. את פשוט לא ובא לי- מתפשרת. בסדר, ואת לא נכון. אוכלת את הבולשיט שכל אין לי כוח, זה- אבל תקשיבי, אי אפשר לצאת לדייט ולתת בגישה של, יאללה. לא, תוכיח זה לי. לא. אממה... תוכיח לי, זו גישה שאני הרבה פעמים מרגישה אותה על עצמי, וזה לא, אני לא רוצה את אז הדמות לא. הזו, די, אז זהו. מה את עושה? זהו, אני מתרככת, אני מה זה מאמינה אומר? באדם, ואני מאמינה שמתוך זה, מה זה היקום, אומר? בורא עולם, את יביא נותנת לי... צ'אנס. מה זה אומר? את נמצאת עכשיו בדייט, איך התרככת לא, מהילה רגע, שלפני חצי שנה? קודם כל, עד שאני לא כזה יוצאת לדייטים, זה לא התחביב האהוב עליי, אבל אני יודעת שעכשיו, בגלל שאני בגישה אחרת, משהו בי נורא, מאוד התרכך, נורא זו מילה לא לשלילה, כן. מאוד התרכך, וזה קטע. נגיד, מהמערכת יחסים של המשותף, אני יצאתי, שרק מישהו לוחמנית, יתקרב. כן. רק מישהו יתקרב. לא מאמינה. רצתי עם הסיפור הזה. ועכשיו אני יכולה להגיד שהייתי במערכת יחסים של וואלה, תודה לאלוהים. כאילו, יצאתי כזאת, כאילו, תודה לאלוהים בקטע שלה, אני מודה לו על זה. יצאתי רכה, יצאתי משהו שם מאוד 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 התרכך, והיו אתגרים, והיו הכל וזה. אבל אני לא יודעת איך להסביר את זה, כאילו, באמת משהו התרכך בי. אני חושבת שבגלל שאת באמת, כמו שאמרת, היית מאוד מאוד נוקשת. מאוד. גם אני באתי אליו ככה, אז אגב, ככה. אני חושבת שאלוהים הביא לך את הקודם בשביל להראות לך את הנוקשות הזאת, הביא לך את הנוכחי כדי להראות לך את הרכות הזאת, ועכשיו את צריכה ללמוד לאזן ביניהם. נכון איפה מאוד. זה גבול שלי, איפה זה... להציב מה גבולות. הגבולות שלי, מה שאני מחפשת, מה התכונות שאני
מקבלת, וכאילו, מה אני גם נותנת? אנחנו גם בדור כזה של מאוד... אני במרכז. וואי, אני, ואני, כן, ואיך כן. הוא עשה לי, ואיך הוא אמר לי, ואף אחד לא רואה את עצמו. ואני חושבת שכל היופי בדבר הזה, זה האיזון של בין איפה אני צריך להתרכך, ולקבל, ולהכיל, ואיפה זה הגבול שלי, ואתה לא תעבור אותו, וזה, יש לי ערך, וכאילו זה בדיוק נראה לי השיעור הזה שקיבלת שלה, פה אני מאוד נוקשת, פה אני מאוד רכה, איך אני מאזנת אותם? אגב, איתו דווקא הייתי רכה, אני מצביעה לך כאילו זה, איתו הייתי דווקא מאוד מאוד רכה, מה זה רכה? אמרתי, יואו, מה זה אני לא מכירה את עצמי, וקיבלתי את הכף הזאת, תחשבי, אז מה קרה לי? היא באה אליי ותפסה אותי, אמרה לי, אני מבינה אותך, והיא מדברת, והיא שוטפת, היא לא מחכה בכלל שאני אגיב לה, היא גם רואה שאני כאילו, לא יודעת איך להכיל אותה, אני ממש זוכרת שאני מסתכלת עליה ככה, ואני אדם דברן, מילה לא הוצאתי, הייתי ככה. זה היה חצי מסיבה, שתביני. כן, זה היה במסיבה, אוקיי? לשירותים, וגם בלי לדבר. קליטה, לא הייתה שם קליטה טלפונית, אז אני כאילו, אם היא תופסת אותי, אין גם איך אני שלה, זהו, אני עכשיו שלה, וכאילו את רואה שהיא רק רוצה לבוא, רק לדבר. רק כאילו לשתף שהיא תגיד, בעיקר תקשיבי, להתנצל. גם אני מבינה אותך, אני מכירה אותך. להתנצל. היא התנצלה והרימה לי, היא כאילו חוותה משהו שאני כבר כאילו, חווה כבר כאילו כמה חודשים שאני מכירה את הבן אדם. זה גם איזושהי אחוות גורל כזאת. בול, ואז כאילו אמרתי, בוא לשירותים, עכשיו אנחנו רוצות לדבר, שיהיה פה שקט וזה, אחרי זה היא לקחת אותי לבוא לעשות שייסרים, אני אומרת לעצמי, רגע, איך אני מכילה את הדבר הזה, שהוא מתמשך, וזה קורה עכשיו גם איתה, זה בדיוק הדבר הזה שאמרנו מקודם, של איך אני עכשיו מכילה את האחר כשאני בצרה הזו. היא בכלל לא רצתה אחלה, היא רצתה שיתוף, אבל אני יכולה באמת, אולי מטפל, אני לא יודעת, אבל אמרתי לעצמי, איך אני עכשיו עוזרת לה, היא באה אליי, איך אני עוזרת לה שהיא תרגיש בטוב עם עצמה, שהיא תבין כאילו שבאמת, שזה לא קשור אליה, שאיך עכשיו מתקדם לזה. קודם כל... ישר הלכתי לשם, כי אני לקח לי בכלל, אני יכולה להגיד לך שהיו, אני לא רוצה לדבר על האחרות, אבל שאני שמעתי על אירועים במקרים אחרים, שלקח זמן בכלל להבין מה קורה איתן, אם בכלל הם הבינו, ואם בכלל הם הצליחו לאבא בכלל להתקדם ולהתמודד עם זה. אני הרגשתי אשמה על זה שאני הייתי הגורם, כאילו, אני לא רוצה להיות השותפה שלך לפשע. של האמצע, הזה שנכנס באמצע. זה הרג לי את הנשמה. מפה, אם רציתי אולי איזושהי הבנה או זה, אני לא יודעת לומר, זה מעניין. אני כן זוכרת שנורא פחדתי קצת שנתחיל להשוות, והיה איזה כמה שאלות של השוואה לדעתי. אני רציתי להבין מה קרה שם, כי תחשבי שאני ניסיתי אני גם נורא. רציתי להבין אותה. ידעתי מי, זה בהתחלה מסוכן כזה קצת. הסתקרנתי, ואז אמרתי, טוב, אני לא נכנסת לזה, זה הזמן שלי לשחרר אותו, כאילו, יופי, הנה שילך, יש לו מישהי, יאללה שענה, וניסיתי כאילו באיזה שם, כאילו, לא לבדוק, לא לראות, לא להסתכל, בכלל, כלום. אז כאילו עשיתי מין בלוק, מין מיסוך, אז כשהיא באה אליי, כאילו, אני כבר, כאילו לרגע לא זיהיתי אותה בכלל, מרוב ששמתי כאילו, שמתי ממש מיסוך על הדבר הזה, ואז שהיא באה, אז אמרתי, טוב, אז אם כבר פה, בוא נשאל את השאלות שכביכול הייתי צריכה להסתקרן לגביהן, אז כבר שאלתי וכאלה, והיא גם שאלה, זה גם כזה בשביל לתת למוח שלך הצדקה, צדקתי, כאילו. ברור. אז זה כזה, וזה היה אירוע. אנחנו כזה, לא, לקראת סיום, יש עוד קצת זמן, אבל מעניין אותי, אני יודעת זה מעניין אותי לדעת. אמנם יצאת ראשונה, מהאח הגדול, אבל האם היה לך שם פוטנציאל לזוגיות? היה מישהו שככה תפס לך את העין? תקשיב, קודם כל, זו חוויה מטורפת. כל ההתנהלות שם היא מאוד מאוד שונה ממה שקורה לך ברגיל, כי העומס וההתכנסות והעוצמה, וזה שיש עליך מצלמות ואת נמדדת בכל רגע, זה משפיע על ההחלטה שלך, קבלת ההחלטות שלך, על הפירוש שלך של האירוע, כי קודם כל אני בתוך תחרות. כאילו ככה אני רואה את זה בלוגיקה שלי, את יכולה לראות שיש אנשים אחרים שהם נכנסים לשם, והם זורמים, והם נהנים, וישר בזוגיות, וכאילו יש מישהי שכאילו, שאת רואה אותה שהיא פשוט לא מבינת, אני לא כזו, אני מחושבת מאוד, אני בודקת את עצמי, אני זהירה, ואני מסתכלת סביב, וקודם כל שוב הפרמטרים שלי הם מאוד מאוד ספציפיים, כי אני יודעת מה אני רוצה ומה מתאים לי. אז אני יכולה להגיד לך שבשנייה הראשונה שאני עושה סקירה וסריקה, אז אני אומרת, אוקיי, יכול להיות שיש פוטנציאל, אני יכולה להגיד לך שמשפט שניים, אני יכולה להבין האם הפוטנציאל הזה הוא יכול להתממש או לא, וכבר למחר עד הבוקר אני מבינה שכנראה לא. כאילו, אני לא ישר שוללת. אבל עזבי עכשיו... לא ישר שוללת. את שואלת האם שם היה פוטנציאל? כאילו, אם מישהו תפס לך עזבי את העין פיזית, אני מדברת על אחרי שתי משפטים האלה, אם מישהו אמר, אוקיי, פה יש לי פוטנציאל. בהתחלה זיהיתי, אני אומרת לך, זה עבר תוך יום. אני גם חושבת על מי שאת מדברת עליו, כי בעיניי הוא הכי מהמם שיש. את יכולה להגיד את השם, האח הגדול, את יכולה להגיד את השם. אני חושבת דניאל? אני לא אענה לך. עומר. דניאל חמוד ברמות. שתיכן טועות. אולי קורן?
עזבי, אני לא אפרט פה, לא, אני לא יכולה לדבר על עומר, התוכנית. מי זה עומר? עומר זה... עומר, החבר הכי טוב שלי, שם השרירי, זה שהייתי לו על שהרים אותה על הכתפיים. הכתפיים. עומר זה זה שיוצא עם... שלי. אוקיי. סלי, שהיא מתוקה למות היא וזה, מתוקה אבל מאוד, אני מאוד. חושבת שפשוט עומר... קריקטורית. את רואה, אתם עומר מדברות הכי עליהם, גברי ישר שם. אני שרופה עליהם. הם- בקיצור, לא עומר הם. הכי גברי שם. דניאל לא, כאילו, דניאל חמוד. אני לא רוצה להיכנס לזה, כדי שאת יודעת, לא. אבל... בקיצור, אני יכולה לומר שזה עוד גם קשור אולי, זה משהו שיכול להיות בכימיה, משהו שקשור לאנשים אחרים, משהו שקשור לסיטואציה עצמה, משהו שקשור אולי גם לנוכחות, או... זה הרבה דברים שלא, שיכול להיות שאם היינו בחוץ, דברים היו מתנהלים אחרת, שם לא. וגם את יודעת מה, כאילו מאוד רציתי שאולי יהיה, אבל בלב ליבי ידעתי שכאילו, מה הסיכוי שימצאו לי את זה שכאילו יתאים לי ויבוא לי בול. כאילו מלא אנשים אומרים לי, איך את רווקה? יש לכם מישהו להכיר לי? ואותם חושבים, וואי, כאילו, תמי להכיר לך. איזה באסה לשמוע דבר כזה? למה? מי מתאים לך? מי מתאים לך? איפה הגיע? אני רואה את זה כמחמאה. בסוף מי שמתאים לי, אז זה ברור שזה אני מחמאה. רואה את זה כמחמאה, כי וואי, את ברמה מסוימת, אני צריכה למצוא לך מישהו ברמה שלך. אני רואה את זה ממש כמחמאה. תלוי איך האדם השני תופס אותי, אבל... זה במוח שלך, זה בפילטרים שלך, באינסיקיור שלך. אני רואה את זה כמחמאה. אגב, רווקות, אנחנו שלושתנו פה 30, 31, כן, 33. 33, רווקות. תל אביב. תל אביביות. מה זה, הכל לטובתנו פה. חד משמעית. אני גרושה, הייתי נשואה מגיל 21 עד 26, 7. זה מוריד המון לחץ, אני ואילי במרוץ. אני לא הייתי בלחץ, כאילו, הייתי גרה בפלורנטין. בסדר, אבל נכון, אבל כבר בת 30 משני ילדים. כן, שיהיו בריאים, כן, סבבה? אני ואילי, רווקות. אז זהו, בגיל לא. 30 אבא שלי לוחץ עליי מה זה גיל להקפאת 30? טוב פוריות, שאני בגיל הקפאת 25 ביציות. אמא שלי, ואני כל הזמן אומרת לו כן, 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 למה את וזה לא לא עושה? קורה. וואי, לא יודעת, כל פעם היה לי משהו אחר על דיברנו על הפרק. זה שנתחיל. אז אמרנו שנתחיל ביחד, אני מצחיקה. את יודעת כמה הסכמים כאלה, עם כל הגברים בעיר, יש לי, אם לא תתחתן, אני אתחתן איתך, עם כל הנשים, בואי נעשה ביחד הקפאת ביציות. וואי, אם לא תתחתן, וואי, ההסכם הזה של, טוב, בסוף אם לא תמצא, ואני, יש לי את זה, ביחד. עם מישהו מהתואר לדעתי, שאמרתי לו, תקשיב, אני לא אוהב את זה, אבל בוא, אם אתה לא תמצא, אני לא אמצא, נביא ילדים ביחד. יש לי לפחות 5 כאלה, אחד כבר ירד מהפרק, נשארו 4, מדי פעם אנחנו מעריכים את רף מעריכים הגיל. את הזה. כן, אבל יש לי גם מספר חברות שאמרו, בואי נעשה הקפאה, בואי נראה, כי אני בטח לא איזום, אז קדימה. היית עושה, אם את מדהים, מגיעה איזה? לאיזשהו גיל מסוים, היית עושה ילד עם חבר טוב הומו? שגם רוצה להיות אבא? לא חשבתי על זה, כי מבחינתי זה לא אופציה. מהמם. בגלל זה שאלתי. אז אני יכולה להגיד שאני חשבתי על זה, מה זה? אני חשבתי, לפני שהכרתי את האקס שלי, שהוא האמת רק פתח לי את הרצון לזוגיות וזה, באמת, הוא גם... הדבר האמיתי. לחזור להאמין באהבה כזה, אני ממש אמרתי, אני ישבתי בדירה שלי בתל אביב, הייתי כבר, כאילו... מיואשת, זהו. לא, ממש לא מיואשת, ממש לא מיואשת. אמרתי, אני... משחררת אולי? משחררת ברמה שאת לא מבינה, ברמה שאני כבר עושה שיחות עם המשפחה שלי, ואומרת להם, תקשיבו. לא יודעת מה יש לי, גם לא נכנסת לזה בכלל, יכול להיות שלי קצת יותר קשה, אני קצת באמת יש לי יותר יש לי את הרף שלי, פחות זה, סבבה לי עם עצמי, טוב לי איפה שאני נמצאת, אני מוקפת באנשים, בחברים, בהכל. אני אחכה לגבר בשביל להביא ילד? אני אחכה לגבר בשביל להביא ילד? מה? אני לא אביא ילד לא, לבד, זה חלק אבל. מהזה. כשאז אמרתי, כאילו, יאללה, אז אני אביא לבד. וואי, אני ממש, מסוגלת. כי וכאילו הרצון שלי להיות אימא הוא לדעתי יותר חזק מהכל. ברור, כרגע. רגע, גילוי נאות. נשים נולדו עם צורך ביולוגי להתרבות. זה חלק בביולוגיה שלנו, בפיזיקה של הגוף. אני בת יחידה גם. ברגע, זה על אחת כמה וכמה. גם ברגע ואימא. שאנחנו מספקות את הצורך הביולוגי הזה להתרבות ומביאות ילדים, אתם תראו גברים באור שונה, כי פתאום אתם לא... אין לכם את הצורך כמו קראתי עכשיו. בזה המחקר. אתם רואות עכשיו גברים ואתם רואות בו פוטנציאל להתרבות. תכלס, אחרי שזה יקרה, נגיד אני בתור גרושה +2, אני רואה גברים, איזה כיף שאם הוא לך. לא באמת בזה שלי, אני רואה אותו אז את מבינה על מה אני כחברה, אמרתי? כאילו, אין אני באמת פה. חושבת שיותר קל, אם היה לי עכשיו ילדים, היה לי הרבה יותר קל. להיכנס לאהבה שהיא טובה, לאהבה, כי זה לא שהיה לך יותר יש קל, משהו זה שהיית משחרר. פחות בלחץ. פחות היית יותר בלחץ, משחרר. אין מה לעשות. את לא כאילו, אני בלחץ. לא, אבל בואי, 30. לחץ, כאילו. 30, אני לא רואה אנחנו- מתי הייתי מביאה ילדים עד היום, תשמעי, לא הייתי הייתי בלופ. עצמכם. הייתי מאורסת, הייתי בסרט הזה, אני מבחינת עוד שנייה, בגיל 25 התארסתי,
מבחינתי בגיל 26 כבר הייתי אמורה להיות אימא. זה מאוד, זה משחק אצלי מאוד מאוד. למה נפרדתם? שאלה. טוב, זה כבר לפודקאסט אחר, זה שאלה. ופשוט לא התאמנו, אבל זה קטע שאת עכשיו משחררת יותר, ואני דווקא מסתכלת על קשרים שהיו לי, או בחורים שמתחילים איתי וכאלה, אני אפילו עוד יותר קצרה, ויש לי עוד יותר מנגנונים של כן, אני רואה, מרגישים את זה עלייך. אין לי סבלנות. אין לי סבלנות. ההומואיות אומרות, כואב לי הכוס. ואני אומרת, אני כאילו היום דווקא עוד יותר, כמו שאת אומרת, הלוואי והייתי יכולה לומר לא, אני ממש יודעת להגיד לא. ואני אומרת לא, ואני אומרת בדיוק מה אני רוצה, ומה אני צריכה, ומה אני חושבת שמגיע לי. לא, גם אני הרבה יותר בדברים מסוימים אני משחררת, אבל כאילו, להפך, דווקא אני פחות זהירה, פחות מאפשרת, פחות נאיבית, כמו שחשבתי שאני, או התברר לי שאני. וואי, זה קשה, אבל מרגישי שאת יותר עם שריון. לא עניין של שריון, אלא יותר, אני אגיד לך, במערכות יחסים שהיו לי איתם, אני יודע מה זה חופשי. ואין לי בעיה ידידות, ואין לי בעיה בלעדיי, אבל לא חופרת, ולא איפה אתה, ומה אתה עושה, ומתי אתה חוזר. אני הכי לא כזו, אני יכולה גם לצאת איתו, ו3 שעות לא, כל אחד עם עצמו. ואז הבנתי שכאילו, בעולם שלנו, בתל אביב שלנו, בפרסונות מסוימות, במיוחד כאלה שתופסות אותי, בשביל לתפוס בחורה חזקה, אתה צריך להיות חזק. האלמנטים של חזק זה מישהו שיש לו ביטחון עצמי, יודע לפלרטט ולרלר. יש לו ביטחון. אני מדברת בכללי מה אני מחפשת. מחפשת, לא מה, זה יודע לדבר, יש לו אינטליגנציה רגשית גבוהה, יודע איך לקנות, יש לו כריזמה. זה אנשים שהם כאילו קשה, אז את אומרת, ברגע שיש לך את הדבר הזה, יש לך המון כוח, עם כוח יש אחריות. ולא תמיד אנשים יודעים לשים את האחריות ולהשתמש בה. ואז כאילו מתפזרים, ואז הם עושים מה שבא להם, ואז את אומרת, מה, איך זה יכול להיות? ברור, כי הוא לא איזה חמוד עם אותו שקט באישה, נכבה על הכלים ואיזה. יש לו משהו יכול לעשות, אז הוא יעשה את זה. אבל זה איך שאת... כריזמה עם חוסר יציבות, זה דגל אדום. לא, זה איך שאת רואה, זה איך שאת מציירת במוח שלך גבר, אבל גבריות יכולה להיות גם גבריות בטוחה ושקטה. לא יצא לי, ויצאתי למלא דייטים, הייתי בקשרים כל השנה האחרונה. אני דווקא אוהבת את היותר רגועים. אף אחד לא... ניסיתי כאלה דווקא, אמרתי, אני אשנה פאזה, אני אלך טיפה ליותר רגועים, על המספר 3, אפילו לא 2, בסדר? זה לא עניין, זה עצם העובדה שאת מדרגת את זה ככה. אני לא מכירה את הדירוגים, מה זה אומר? זה לא. אני יודעת למה היא מתכוונת, אני לא יודעת איך לבטא את זה, אני יודעת למה היא מתכוונת. אלפא, בטא. אבל זה לא. יש גברים שהם אפילו מעל לאלפא, ושהם ייתנו לך את הביטחון ואת הקרקע ואת החיבוק ואת הזה, והם הכי גבריים בעולם, אבל הם לא צועקים את זה. לא קשור של צעקות, זה עניין של לדעת איך... האדמה שלהם כל כך יציבה שהם... את מריחה אותם, את הגבר שלהם, גם בלי שהרעש והצלצולים אבל זהו, זה עניין, אני ממש יודעת על מה שאת מדברת. אני מתה על כריזמה שקטה, להפך, דווקא את האלה הבולטים, אני לא, מספר 1 אפילו לא מניתי, אני לא מניתי מספר 2. אבל אני פשוט חושבת ש... אבל זה לא מספר 1, מספר 2. בעיניי האלה... לא, עליהם אני אפילו לא מסתכלת. מלכי הכיתה הם מספר זין, מספר 7. לא, עליהם אני בכלל לא מסתכלת, זה לא מושך אותי בכלל, תמיד אהבתי את זה, אבל אני אומרת שכאילו, הכריזמה השקטה זה מה שמעניין אותי, אבל גם הכריזמה השקטה היא עדיין כריזמה. חד משמעית. אי אפשר לצאת להתך. אוקיי, אז בוא כאילו בוא... אי אפשר להתך. אז אני כאילו כל פעם מחפשת את הבן לבן. שוב, אני מקנאה בבנות וגם בבנים, שכאילו יכולים לצאת עם כל הדבר, ואין להם איזושהי הגדרה, ולא במראה, ולא בלוק, ולא באופי. אני חושבת שאין להם סטנדרטים. אני חושבת שאין להם סטנדרטים פשוט. ואין להם בכלל מושג מי הן. אין להם מושג מי הן, מה הם רוצות, מה אני צריך. בסוף טוב להם? לא, לאו דווקא. אבל אני לא חייבת... כל מה שאת רואה בחוץ זה מה שזה, לא. אני חייבת להגיד שפעם הייתה לי ממש רשימת מכולת ברמת הפתקים בטלפון, ממש, אבל רשימה ברמה שאת לא מבינה, כי פעם קראתי באיזה משהו, זה כמו שאת באה למסעדה, אז את אומרת איזה מנה את רוצה. מניפסטינג. כזה. כן, לזמן את זה. תקשיבי טוב. חרטה. חרטה, לפח, ביי, שלום. סתם תוקע. אני אגיד לכם את זה לא הרשימה, זה כמו, אני התחלתי להגיד, מה אני רוצה להרגיש בזוגיות. נכון, מה אני רוצה להרגיש מפה. אני רוצה להרגיש א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', יקום, תפתיע אותי. בדיוק. אל תתני לו את הפרמטרים. כלום. תני לו להפתיע אותך, אולי את לא מכירה בכלל מה את צריכה. נכון מאוד. אולי את לא יודעת בכלל מה את צריכה, מה את רוצה. אז כן, יש את המניפסטינג, אבל יש דברים תני לה יקום להפתיע אותך, יש גם הפתעות טובות. יצא לכם דייטים מפתיעים? אני לא יוצאת לדייטים. אני לא יוצאת, מה זה דייטים מפתיעים? מה זה דייטים מפתיעים? אחותי, יש לא יודעת, יש לה פה עוד שאלות שאולי אתם מעניינת אותה יותר. אני מה שאמרתי יצאתי לאיזה שני דייטים, כאילו כביכול, אחד מאפליקציה, ואחד כאילו כדרך שידוך, וואי, זה היה לי... קשה לי. לא, אי אפשר להתמודד עם זה. אני בדרך כלל מכירה גברים,
בסיטואציות חברתיות, ואם יש קליק או אנרגיה או כימיה, אז אני אצא לדייט. כן, זה חברות אבל כזאת. מישהו שככה התחיל איתי באינסטגרם, לא יודעת איפה, ואם אני לא מרגישה את הכימיה הזאת, גם אם זה במציאות, אני לא יוצא לדייט, אין לי עצבים. אבל הייתה תקופה שהייתי יוצאת להרבה אזורים ששם אני לא נמצאת בעלי. אז זה לא היה רלוונטי, ישר כאילו... את לא יודעת, רגע, את לא יודעת איפה תמצאי את בעלך, זה מה, שיש את יכולה לצאת סטיגמות מפה כאלה. וליפול ברחוב. את יכולה לרדת אני לא לראות מדברת את איתך הזבל, על רחוב, אני מדברת שהיינו יוצאות למועדונים, לקלאבים, לברים זה וזה. לא משנה, לא, זה בכלל זה לא. לא משנה, גם אם את יוצאת... אני כבר פחות יוצאת למקומות האלה, רגע, גם בלי קשר, את יודעת? רגע, אבל הנה, זה הכרתי סטיגמה. אותו במועדון. יפה בסדר, שלי. זה אז. זה סטיגמה. את לא בחורה איכותית? אחותית מאוד. יופי, את לא יוצאת למועדונים? כבר פחות. פחות, אבל עייפתי. יוצאת. יוצאת רגע, ורוקדת. יוצאת, אבל עייפתי של כבר. החיים. פחות, עייפתי. אבל יוצאת. עדיין יוצאת. כיף רצח, מה? מישהו יתקל בך, זה לא שחייה. כמוך יש גם גברים. זה לא משנה, את תצאי לזרוק את הזבל, את תצאי לקופת חולים, את תצאי לקיוסק, את תצאי למועדון, את תצאי... כשאלוהים החליט שאת תכירי את הגבר שלך, את תכירי אותו, לא משנה איפה. טוב, בסדר, קדימה, חיימי. יאללה, אמן, בעזרת השם. מה אומרים? אתה פה לסמן לנו זהו? שלחתי לך הודעה להוריד? נו. אולי זה היקום, סתם. שמה, שסיימנו? סיימנו? חמוד. רגע, נו, מה נעשה? היו לך שאלות. בואי, דיברנו היה לי הרסת מלא לך? שאלות, אני רגע, עושה להם רגע. רגע שאלון קצר סיום. וזהו. אנחנו מדברים על הסוף, נכון? נכון, הסוף, קצר. אוקיי. תסתכלי. אז יש לנו, כן, אני עושה לכם סליחה. כל אחת דקה. יאללה. מי מפעילה סטופר? אני הילה, אפעיל. תתחילי. רגע, אוקיי, איפה אתן סטופר? משלימות את המשפט. יש לנו כל אחת דקה, כמה משפטים, כמה שיותר משפטים שתת לכם, אתן משלימות אותה במילה מה? 2, לא יותר יאללה, מילה. תתחילי. רגע, מה זה? תשימי לי מתחילה? סטופר. תתחילי בינתיים. אז יאללה. לעשות סטופר מה, של דקה לעשות? כן. כן. אוקיי, יאללה. יאללה, התחלנו. אילי, את מוכנה? כן. הטעות הכי גדולה שלי בזוגיות היא, להיות נאיבית ולחשוב שהכל רגיל. הדבר שאני מתביישת להודות בו זה, שאני לא יודעת הכל. האהבה בשבילי היום היא, ביטחון. הרגע שבו נשבר לי הלב באמת היה, שגיליתי שאני נאיבית. זה אותו דבר. אני מרגישה לבד אף אחד לא מבין אותי. מדהים. גבר נרקסיסט גרם לי להרגיש או בשישי בערב, נכון? זה יום כזה של זוגיות. מה? גבר נרקסיסט, מה? גרם לי להרגיש אני לא מושלמת כמו שחשבתי. הדבר הכי רעיל את מושלמת, זה בדיוק כמו, העניין. אבל חשבתי, אני כאילו מושלמת אחרת. סליחה, נו. נו. הדבר הכי רעיל שהסכמתי לו כי חשבתי שאני בשליטה הוא, לסלוח שוב. כן, כן. הדבר שלעולם לא אסבול שוב הוא, שקרים, הפחד הכי גדול שלי בזוגיות הוא, שקרים. זהו, נגמר נראה לי. כן, נגמר, עכשיו. והופה. אני גם נדירה. הייתי פה עם איזה תורך. יאללה. יאללה, מה, להפעיל? יאללה. כן. טוב. בבקשה. רגע, חייב לי. אוקיי. כן. הרגע שבו נשבר לי הלב באמת היה, שגיליתי שזהו, שצריך להיפרד. מה שהכי כאב לי שאף אחד לא ראה זה, יש לי איזה מקרה שעברתי בחיים שלי, אבל שאני מאוד חזקה במילה כלפי חוץ. 2. שאני מאוד חזקה כלפי חוץ, אבל בפנים אני ממש שובר כלי. אני מרגישה לבד כשאני בזוגיות ולא מבינים אותי. הפחד הכי גדול שלי היום הוא, לבזבז את הזמן על קשר שלא נכון לי. הילדה שהייתי צריכה ממני היום, בעצם שאני לא אוותר על עצמי בשביל אהבה. הדבר הכי רעיל שהסכמתי לו כי חשבתי שאני בשליטה, וואו, להמשיך להישאר שם, להמשיך להיות בקשר הזה בעצם, למרות אם לא היו שופטים אותי הייתי, אם לא היו שופטים אותי, הייתי, לא יודעת, עשיתי את זה. רגע, תחשבי נגמר על זה. גם. בסדר, תחשבי על זה. זה מעניין, אם לא היו שופטים אותי, הייתי... לא יודעת, אין לי, מה זאת אומרת? אז מי תקחי את שופט? השאלה הזאת אני הביתה. אקח, באיזה עניין לשפוט? מכל הסביבה? כן. וואי, זו שאלה אם מעניינת. אף אחד לא היה שופט אותך על כלום, מה היית? אם זה היה רק את מול סיטואציה, את מול והעולם, עצמך, את מול העולם, מול והסיטואציה, הבן זוג, את מול ו- המשהו. לא משנה מה אם זה לא הייתה עצמי. הבחנה אני הרבה סביבתית פעמים כלשהי. חושבת על מה המשפחה תגיד, מה זה, אנחנו רק כן. נסכם רגע את הפרק. היה לי מהמם איתכם, יש יום, גם מצב לנו. נעשה גם פרק 2 כן. ופרק 5. דחוף. פרק 5. איך יוצאים מזה עכשיו? מה אחרי זה? ודייטים שכשלו יש- והצליחו. בואי ניקח ממש. בינתיים זה. ממש הנה, לא. מחזרים איתך הרבה עכשיו אחרי האח הגדול, זו שאלה שעניינה אותי.
אין לך, את כן, לא אבל בראש. אני כאילו לא בראש לזה. רואים, עכשיו. רואים. לדעתי, בגלל שזה גם אוי. לפעמים שזה מגיע כמותי כזה, אז אתה עוד יותר סוגר את עצמך. לא, גם אנשים מפעם, שהם כאילו, אני כזה, מה? די, לא רלוונטי. לא רלוונטי. אז שיהיה לנו אחלה ערב. מהמם. והיה לי מדהים ברמות ומעניין בטירוף. ואנחנו מדברות מאוד מהר, אז אני מקווה שיהיה לי סבבה עם העריכה. וואי. אבל להסתדר. תודה. ותודה עלייך, את לכם, מושלמת. ונעשה פרק 5 עונה 2. כן, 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 כן. מושלם. יאללה.